יום הולדת. זמן טוב לחשבון נפש. סדר בחדר. שחרר את המיותר, פנה מקום אל החדש. המעגל. The never ending cycle of life. The process. איפה הייתי, מה עשיתי, מה השגתי, מה כשלתי, איפה נפלתי, קמתי והצלחתי. זה לא באמת הרי משנה שום דבר, אתם יודעים, בהצגה הזאת שנקראת החיים. מה שכן משנה זה הפנים, זה הנפש, זה העבודה על המידות. כמה התפתחתי, כמה השתפרתי, כמה נהיו לי מידות טובות יותר בתהליך שנקרא החיים. והנה רודף לו יום, רודף יום, שעה רודפת שנה. והילד, שערות זקנה, שערות שיבה דבקו בזקנו של הנער, והוא עודנו משחק בארמונות בחול, חוף קיסריה, כמובן. וכל הלילה יושב, בונה, מעצב מערכות טופים, מכאן, לכאן, לכאן. ועוד חזון למועד, ועוד שעה לבודד, חלומות מתגשמים, לפעמים. שאו את הברכה, אחי היהודים, שאו את הברכה, אחי ואחיותיי, האנושיים. אמן. מאחל אהבה לכולם ביום הולדתי. 4 + 4 = 8, 8 זה האינסוף. ומי שמבין יבין, אני מאחל הרמוניה, שהיא תכלית הכל. הרמוניה. שהבית שלך, שהחיים שלך, שהיחסים שלך, שהגוף שלך, יהיה כמה שיותר הרמוניה. הרמון ראוי ליה. ומה זה הרמוניה? בית המקדש, נכון? ארמון, ליה, יה זה אלוהים, ג'ה. ולכן השאיפה מכל המילים, דווקא במילה הרמוניה. אתה רוצה שהבית שלך, החיים שלך, כל מה שאתה, יהיה כמה שיותר הרמוני. כמה שיותר בית המקדש. אבל עזבו מילים, עזבו מיינד. הרי לתת הרצאות ולדבר על זה ולכתוב דוקטורטים ולהסביר את זה לאנושות, סבבה. זה אני יודע לעשות ממש טוב. עכשיו השיעור זה להרגיש, להיות, לפתוח את הלב במקום שאין בו מיינד ואין בו הרבה מילים. כן, אהבה. רק על אהבה ידעתי לספר. ומה אם לא הייתי אל השיר אהבה? אמן.